אני רוצה להראות לכם איך עושים גליל מיוחד שקוראים לו גליל רטרו. אני קוראת לו גליל קלימט, כי הדוגמה שיוצאת בסוף היא מזכירה קצת את העבודות של גוסטב קלימט הצייר. אז אני אראה לכם לאט לאט איך אני עושה את זה. אנחנו מתחילים. אז דבר ראשון, האקדח. אנחנו משתמשים במין אקסטרודר כזה, קוראים לו אקדח או אקסטרודר, איך שתרצו, יש לו כמה חלקים, צינור, אתם רואים צינור חלול, מכניסים פנימה ואז זה ניתן להבריג אותו כאן, אחר כך מכניסים פנימה דיסקית מסוימת, כאן אתם רואים שאני מכניסה דיסקית בצורת ריבוע, אני מכניסה פנימה וסוגרת. Okay, זה בעיקרון איך שהאקדח הזה פועל. אני לוקחת כמה צבעים ומכינה אותם לעבודה, כמו שלמדנו כבר, ואני מתחילה לרכך אותו בעזרת המכונה, מכונת הפסטה. אחרי שריקחתי את החומר, אני מגלגלת אותו לגליל, עטוב, סימטרי, ואני מתחילה לחתוך ממנו פיסות קטנות. ככה אני עושה עם כל צבע שבחרתי. אני מכינה לי ערימות של, ככה של, אתם רואים, של עיגולים כאלה. Okay. טוב, אז אתם רואים, הכנתי טבעות כאלה, עיגולים מכמה צבעים. Okay. עכשיו אני מתחילה לצרף, לוקחת עיגול מזה, עיגול מזה, ויוצרת בעצם גליל חדש מהעיגולים האלה. וככה לאט לאט נוצר הגליל. אוקיי, עכשיו יש לי כאן, אתם רואים, כבר גליל שמורכב מהטבעות שהרכבתי קודם. אני מאגדת אותו היטב, מסדרת אותו, מכינה אותו להכניס אותו לאקדח. אני רוצה להראות לכם שוב איך אני מכניסה את הגליל שהכנתי מהטבעות לתוך האקסטרודר, כן? פשוט מאוד, מכניסים פנימה, מקווה שעכשיו רואים את זה טוב, ואני את החלק השני מתחילה להבריג. מקווה שאתם רואים היטב. אוקיי, ומפה אני מתחילה לסובב את המנוף. פשוט מאוד. ובצד השני יתחיל עוד מעט לצאת, לצאת זנב. לאט לאט וחורק. אתם רואים, יוצא זנב בצורת ריבוע. אוקיי, את הזנב הזה שקיבלנו, אתם רואים בצורת ריבוע, אני מניחה, ואני פשוט מחלקת אותו לשניים, ועוד פעם לשניים. עכשיו אני מניחה אותם אחד ליד השני. אחד ליד השני, יפה יפה כזה. אוקיי, נחמדים. קצת מהדקת בכל הצדדים. ושוב אני חותך את השניים חצי, ואני מעלה את השכבה שקיבלתי על השכבה הזאת. משתדל שזה יהיה בדיוק בדיוק. ושוב, וחותכת. ואני מניחה שוב אחד על שני. ברגע זה קיבלתי ריבוע. כבר אני אראה לכם שזה חגיגה לעיניים. אתם רואים? הנה גליל ריבועי. אתם יכולים להתרשם מאוד יפה, הצורות הפנימיות שיוצאות. צד שני, ובאמצע זה יהיה קצת שונה גם כן. אז זה גליל כבר מרובע שאפשר לצפות איתו משטחים. טוב, הנה מה שקיבלתי מכל כמות הטבעות שראיתם קודם. אתם רואים שיש
גלילים שעשיתי אותם קצת יותר בירוק, קצת יותר תחלת, כאלה שהרבבתי יותר, תלוי מה לקחתי והרכבתי על פני הגליל, איזה טבעות, איזה צבעים. טוב, אז היום ראיתנו איך בונים גליל מאוד מיוחד, מאוד מאוד שימושי. אני רוצה להזמין אתכם לעשות שני דברים היום. אחד, להיכנס לדף שלי בפייסבוק, שכתובתו עכשיו אני מצרפת כאן למטה. שם תוכלו להתעדכן בכל הדברים החדשים שאני יוצרת, במבצעים שונים שאני מעניקה למי שחבר בדף. כמובן, כשאתם נכנסים לדף, יש שם לייק, ואני מאוד אשמח אם תעשו לייק, ואז תוכלו גם להגיב בדף. דבר שני, אני מצרפת כאן את מספר הטלפון שלי. בטלפון הזה יוכל לספר לכם על הסדנאות הקרובות שאני עורכת אצלי, וגם על שיעורים אישיים שאני נותנת. ובכלל, ובכלל, לבוא ולראות בסטודיו שלי את המתנות שאני מכינה לקראת כל חג, לקראת כל אירוע, ומזמינה אתכם לרכוש אצלי. אז תודה רבה לכם, ונתראה בסרטון הבא.